היום נעשה סרטון חדש אחרי שעשיתי לכם הרבה מאוד זמן. סרטון חדש על סיור חדר. אז אבל כאן תשכחו לתת לייק, לקשר לערוץ ותגובה. אז בעצם בדרך לפחות, בואו נתחיל. אוקיי, זה החדר. כשאנחנו נכנסים, וזה מה שרואים, את הדלת, היא שקופה ויפה. יש פה תיק כזה טורקיז ירוק, שאין בו כלום, והוא ככה כאן, כי אני הכי הרבה משתמשת בו. עוברים, יש פה גם כובע ורוד כזה. עוברים לארון, יש פה מדבקות כאלה של פרפרים. ככה הארון של הנראה. פה יש חולצות קצרות ופה ארוכות. פה קצרות, פה חולצות בית ספר. מכנסיים קצרים, פה פיג'מה. גם פה יש פיג'מה. שנייה. גם עשיתי לכם אור בשביל שתראו. יופי, פה יש עוד פיג'מות, אבל פה זה מה שאני הולכת לפה. פה יש חולצות ארוכות. ופיג'מות ארוכות וכל מיני. מאחורי יש ג'ינסים ועוד חולצות ועוד מכנסיים. עוברים למתלה. במתלה יש כל מיני, יש פה גם ארון של אח שלי, ככה הוא נראה, יש פה גם שלי. פה חולצה, כל מיני חולצות לאירועים וג'קטים. פה יש חולצות, עוד חולצות ארוכות נראה לי, ככה זה נראה. אוקיי, פה ג'קטים, אופס, אני אתרים את זה, עוד ג'קטים, כל מיני, את ג'ינס שלי. עוברים למאוורר שלי, יש פה עכשיו השיטה. אוקיי, פה יש כזה פנס. פה יש פה מצצים של אח שלי לגו, זהו פנס. יש פה סמי הקביים שם את המטבעות, ענק של אח שלי, פה יש סלסלה כזאת עם מדפים. יש פה זכוכית מגדלת, מדבקות, משקפיים, ספינר, ופה יש עוד קופסה. שנייה. עוד קופסה עם כל מיני שטויות. אני אראה לכם. שנייה. ככה זה נראה, יש לנו מורשת, גומיות, כל מיני דברים, אתם רואים, כל מיני שטויות. ואני כבר אחזור לכם שאני אזכור ונעבור לדבר הבא. יש פה מרקרים וסרגל ועיפרון כזה ענקי. אתם רואים? אוי ואי, הכל נשפך. כן, אז יש פה גם את עיפרון כזה. זה את ענקי. יש פה מספריים, עיפרון, מרקרים, טושים, וושי טייפ, שראיתי לכם אותה בסרטון קניות שלי. פה יש גם קופסה בלי כלום. פה למעלה יש דיסקים של אבא שלי, הרבה, כמו שאתם רואים. פה יש כזה משהו לעיסוק ששומרת. יש פה כל מיני בובות כאלה. פה יש מראה קטנה, אתם רואים את עצמכם. פה יש חודים, אם אני אצטרך חבילה חדשה, כפית כזאת, אני חושבת לפה, ומחדד. פה יש לי בלגן, כמו קופסה עם כל מיני דברים לבית ספר, דבר כזה, לא יודעת איך קוראים לו, כל מיני מחברות חדשות, מילונים, מחברות, דפים. ולמעלה, אני לא יודעת מה יש, אבל תראו, יש פה בובה. טוב, פה עוברים לשיטה שאני הכי אוהבת. פה יש לי את הפיג'מה שלי. פיג'מה שאני לובשת היום. פה יש צמידים, את התמידים שלי, שהם נראה לי מזהב, אני לא בטוחה. בכלל לא בטוחה. אבל יש אותם פה, את המברשת שלי מביוטיקר, את שלושת מלחכי השפתיים שלי, שתי לובלואים, ובייבי ליפס,
פה יש לי 3 קופסאות של שרשראות, אחד של הפפיון, עוגן ועם השם שלי. פה יש לי את האיפור שלי, יש לי פה פלטה של ביוטי קר 01, כמו שאתם רואים, היא קצת מלוכלכת, כי היא די ישנה. ככה היא נראית, שחורה, אני אראה לכם איך היא נראית. כמו שאתם רואים, שאני משתמשת בה די הרבה, ככה היא נראית. מהמם, יש פה מראה, היוש. יש פה מראה ויש פה גם מברשות, אבל זרקתי אותם כי הם היו כאלה קטנות. יש פה מלא צבעים, ויש פה גם עוד פלטה עם יותר צבעים וודים, ויש גם את כל מיני האודמים ולשפתיים. יש פה ליפ גלוס של ביוטי קר, הוא מספר, אני מסתכלת, מספר 11, פה כתוב. הוא צבע ניודי, הוא כמו הצבע של השפתיים שלי. ויש פה עוד כזה, אני לא יודעת איך קוראים לסוג שפרפורת הזאת, קיבלתי את זה מתנה, אז אני לא יודעת איפה זה וכמה זה עלה. זה בטעם בבל גם, זה מה שכתוב. פה פוקוס בבקשה, פוקוס. אין פוקוס, אני מאוד מצטערת. מה? נפל לי. אבל זה בבל גם כתוב פה, ואני לא כזה אוהבת אותו, אבל הוא חמוד ובדיוק נכנס פה. חם לי. טוב, פה יש את המראה הזאת שנראה לי, אני לא זוכרת מאיפה היא. מראה שהיא עם פפיון כזה. פה יש גם 2 בשמים מהממים, ממש רך טוב. פה יש מקלני אוזניים, מגבונים. זה לא ממוסחר, אל תדאגו סתם. אני קניתי את זה ואף אחד לא שלם לי לעשות את הסרטון הזה דרך אגב. ויש פה כזה סופגניה עם ריח מהמם, תקללו, זה יפה, זה יפה, יש ריח וזה מאוד סקוושי כזה. יש פה 3 דורדורנטים, אחד של דוב, אחד של קרליין ואחד של חברה שאני לא יודעת מה היא, אני לא יודעת איך קוראים, לא? יש פה לק, כזה שמן לשיער שאני ממש אוהבת, של פנטן, הוא ממש טוב, הוא ממש עוזר לי לשיער. יש פה אמוג'י קטן, יש פה 2 לקים וגומיות, ופה יש לי הרבה בלגן, גומיות, קרם ידיים מביוטי קר, מריח מעולה, הוא עלה לי 7 שקל, 6.90, אבל אני מאגדת לכם את זה. יש פה עוד גומיות, מברשות, יש פה מברשות כל מיני, חלקות, ויש פה עוד ליפ גלוס, שהוא נכנס לי פה, שמתי אותו כאן, ויש פה מברשות לשפתיים ולעיניים. אוקיי, חלק הכי אהוב, המיטה, זאת מיטה שלי, יש לה כזאת צמיחה ממש דקה, יש פה כרית דונאטס, מיני מאוס, כן אני מאוד אוהבת בובות, יש פה סמיילי, יש פה כלבה חמודה, יש פה כרית, זאת הכרית שאני יושנת עליה, עוד כרית, בובה, ועוד בובות וכזה עיניים כזה מוואו בעיר שלי, יש פה גם הלו קיטי, יש פה גם כרית כזאת, פה יש את הכיסא שלי, ליד המיטה, פה יש את הבקבוק מים, אני יודעת שזה של קטנים, אבל זה ממש חמוד, ועוד גומיות. פה זה הפח, עתיק, כיסא, נעליים, סנדלים, פה יש כל מיני בובות מתחת ושמיכה יותר עבה, אם יהיה לי קר. פה יש לי את השידות, את כל השטויות שלי. פה יש מחברות קטנות שאני כבר כמעט ולא משתמשת, כל מיני יקות משומשות, אוגדן מחברות שאני שמה קניתי אותו, כי אני לא משתמשת בו. יש פה כלב כזה מחיות מחמד, יש פה חרוזים, צמיד מהמם שקיבלתי. פה יש, אני שכחתי איך קוראים לזה, פט שופ, כן,
פטשופ יש לי מלא כאלה, הביאו לי פיות, פסל מברצלונה, עוד פיות, מזכרת מאילת, עוד פיות, אני מאוד אוהבת פיות. פה יש עוד מתנה מברצלונה, גם זה מברצלונה, זה מהמם, תראו, הנה, זה מהמם, חם לי. עוד פיות, פה יש כזה לשרשראות, פה יש עוד פטשופ, פה יש, אם אתם תרצו סרטון על מה יש לי בתוך הקופסה הזאתי, תגידו לי, אבל אני אגיד לכם בקצרה. כל מיני שטויות, מברשת קטנה, כל מיני תיקים, כל מיני קלפים. עכשיו הגנתי את הקלפים, כל הכבוד תאיר. עוד דברים, כל מיני שטויות. פה יש לק של ביוטי קר, לק גיר, לק שאני נשמעת מאיפה הוא, באמת שאני. אני אגיד לכם איזה מספר הוא, 120. וורוד בייבי, כזה, וורוד, מסק, אומרים? אני לא יודעת. פה יש עוד סוג של לובלו, שקניתי מטופ 10, אבל זה לא לובלו, הוא בלי צבע, הוא מריח תפוח. בושם מוואו, עוד בושם מביוטיקר, עוד סוג של מרענן פנים כאלה שקיבלתי ליום הולדת, עוד בושם שקיבלתי ליום הולדת, בושם מסופר פארם, שהוא מאוד מריח וזה לא ממוסחר. פה יש כזה דלים, סימניה, תיק, בובה, משרוקית, וכל מיני פצירה וכאלה. פה יש לי תמונה דרך אגב. פה למטה, שנייה. פה אני מדליקה לכם את הפנס. פה יש לי כזה גומילום, שעון של גליס, פה יש ספידר, כן, ספיד. פה יש שאלונים כאלה, כל מיני משחקים ודברים. פה עוד קופסה כזאת מביוטיקר. פה יש תיק, אני ממש אוהבת תיק, אבל תיק גב. פה יש מלא משחקים. חכו שנייה. ועכשיו אני אראה לכם את הנוף שלי מהחלון, זה החלון שלי. למה יש בובות דרך אגב? ופה יש כל מיני דברים, מראה, שם יש מראה, ושם אני אראה לכם מה יש לי מהנוף. שנייה. סליחה על החושך, זה הנוף שלי. נוף לא הכי מיוחד. פה יש כל מיני בגדים, כאילו הכביסה. זה הנוף. וזה כל הסרטון. אני מאוד מקווה שאהבתם את הסרטון, ואל תשכחו עוד פעם לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ ולרשום תגובה. אוהבת, ביי ביי.